השבוע בסדר חברתי. העולים מאתיופיה עדיין תקועים במרכז הקליטה. כל העולים, לא הצליחו לצאת ממרכז הקליטה שנה אחרי שנה. אלי ישי לוקח את חזונו של בן גוריון צעד אחד קדימה. We are not criminals. We can't be treated in heart of a desert. הדרת נשים גם בארגונים החברתיים. יהיו כאן חברי הכנסת אמיר פרץ, יואל חסון, אבישי ברוורמן. מנחם הורוביץ, שווה בדיקה. הגענו לשווה בדיקה. עינויים בגלריה, תערוכה בהשראת עדויות מעונים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מרכזי הקליטה נוסדו על מנת לתת פתרון ראשוני וזמני לעולים החדשים. לאחר התאקלמות קצרה, אמור משרד הקליטה לסייע לעולים להשתלב בחברה מבחינת דיור ותעסוקה. מרכז הקליטה מבשרת ציון הפך למושב של קבע עבור אותם עולים שנזנחו על ידי הרשויות האמונות. מצוקת דיור של כל העולים. העולים לא הצליחו לצאת ממרכזי הקליטה שנה אחרי שנה בגלל שאין סיוע מהמדינה או ממשרד הקליטה שמאפשרת לנו לקנות ולעזוב את המקום. העולים אשר מתגוררים במרכז הקליטה במבשרת מלינים על צפיפות חונקת, תחזוקה לקויה של מבנים, ואם לא די בכך, לאחרונה הם סובלים עוד יותר. בלי שום סיבה או שבלי להודע לנו, הם מנתקים גז, חשמל ואת המים, והם מגדילים את השכר דירה בצורה מוגזמת. בכדי לשנות את מצבם העגום ולהשמיע את מחאתם, יזמו יוצאי אתיופיה ביום חמישי האחרון משמרת מחאה מול משרד העלייה והקליטה בעיר. המארגנים אסרו כי המחאה תימשך כל עוד לא הושגה מטרתם. פנינו למרכז הקליטה והעלייה ולסוכנות היהודית, ולהפתעתנו קיבלנו תגובה זהה. המשך שהותם של העולים הוותיקים במרכז הקליטה הוא זה שמונע את הבאתם של עולים חדשים מאתיופיה. אף אחד מהמגיבים לא לקח אחריות על מצבם של העולים הגרים במרכזי הקליטה. לאחר שהושמו בנסיעת מחלות נוראיות, לאחר שנקראו פושעים ואנסים, שר הפנים אלי ישי לוקח את צד המכשפות במבקשי המקלט צעד נוסף קדימה, ומבטיח למרר את חייהם. בשבוע שעבר קבע כבוד השר, כי החל מ-15 באוקטובר ייקלעו גם מבקשי המקלט מצפון סודן. ביום שישי נערכה הפגנה מול מתקן הכליאה הולך ונבנה בסהרונים, אי שם במדבר. Yes for protection. Yes for protection. No more detention. No more detention. We are not criminals. We can't be treated in heart of a desert. We are human beings. They have to think humanity, not just like a dictatorial thinking. You know that I can relate this prison with my country. I can only get such prisons in a dictatorial governments. So it is shame to see such prisons in Israel. And sometimes I doubt that is Israel is a democratic? This is my doubt. איום הרשויות לעצור ולכלוא כל מבקשת ומבקש מקלט אשר השתתפו בהפגנה הרתיע רבים מלהגיע. הרשויות יכולות לרשום הצלחה נוספת במלחמה בחופש הביטוי. Our journey to reach Israel was one hardship. We have left behind the country we grew up and now face the threat of being thrown into the biggest detention center in Israel. Ladies and gentlemen, we plead for compassion. אפילו בן גוריון לא היה כה יצירתי בהפרחת הנגב. המחאה החברתית, יוקר המחיה וכמובן האיומים ההדדיים בנושא האיראני הצליחו להעלים את הכיבוש מהתודעה הציבורית. ניסיונותיו של אבו מאזן להרים מעט את הראש ולקדם את האינטרסים של הרשות הפלסטינית ואת מעמדה זכו להתעלמות או לבוז. מסע ומתן בין ישראל לרשות או לחמאס כלל לא מתקיים, ונראה ששימור המצב כפי שהוא מאוד נוח לממשלת ישראל. לקיפאון המדיני הזה יש מחירים, אשר הוצבו בשבוע החולף על גבי קרחון ענק בשדרות רוטשילד בתל אביב, בהייד פארק שכותרתו מחיר הקיפאון המדיני. צרם לעין ולאוזן נעדרן של נשים נואמות בבימה המרכזית. מבין למעלה מ-20 הנואמים הוזמנה לנאום אישה אחת בלבד, תמר זנדברג. שלוש הנשים האחרות לא הוזמנו לנאום, אלא יותר כדי לקשט את האירוע בהנחיה ובשירה, אכן דווקא בחרו לדבר. יהיו כאן חברי הכנסת אמיר פרץ, יואל חסון, אבישי ברוורמן, ניצן הורוביץ, רלב מג'דלה, אקרם חסון ודוב חנין, הפרופסור יוסי יונה,
רני בלר, אחינועם ניני, מירה עווד, משה מזרחי, טל הריס, תמר זנדברג, מוסי רז, מנשה רז, אלון ליאל, ספי רחלבסקי ויריב אופנהיימר. כדי לתקן את חוסר האיזון הצורם, בחרנו להביא את קולותיהן של הנשים. לפני 64 שנים בלבד, רק 64 שנים, כשהוקמה המדינה הזאת, בסוף מלחמת העולם השנייה, מישהו יכל לתאר לעצמו די-ג'ייז ישראלים, יהודים, מרקידים, גרמנים ארים בברלין? אחרי השואה? אחרי 6 מיליון שישראלים תיירים עושים שופינג בפוטסדם? אז מבלי להמעיט בערך התסבוכת הישראלית הפלסטינית, אני שואלת, באמת? באמת המצב פה כל כך אבוד? מה, באמת אין פתרון? במלחמת העולם השנייה באירופה נהרגו בין 60 ל-75 מיליון איש, תלוי את מי אתם שואלים. בין 60 ל-75 מיליון איש. היום אין גבולות באירופה. אז שוב אני שואלת, באמת? כל כך מסובך פה? אז בואו נודע בזה. האמת פשוטה, ערומה. אם היינו רוצים, היינו מוצאים. ולכן כנראה המסקנה שאנחנו לא רוצים. האם ככה, אם אנחנו לא רוצים, אז שנפסיק להתבחן ולהתמסכן. אם ככה, אם אנחנו לא רוצים, אז שנפסיק להעמיד פנים שאנחנו רוצים כל כך והם לא. המסקנה שלי, הקיפאון, הוא לא רק אשמתם של הפוליטיקאים, אלא אשמתו של כל אחד ואחד מאיתנו, מכם, שמאמין לזה שהוא עשה הכל. הכל. הוא נתן הכל, הכל, נתנו, מה לא נתנו? באמת? באמת עשינו הכל? הכל? אנחנו מקדשים את החזק, העוצמתי, הרברבן, המתנשא, כל מה שקשה וחסר לב כקרח. לא רק מקדשים אותו, גם מצביעים עבורו. הצדק האבסולוטי שלנו, הצדקנות העצמית היא המניע לאינסוף עוולות ועיוורון מצידנו. את המילה באנגלית לצדק, justice, אפשר לקרוא just ice, לא יותר מקרח ולא בכדי. אותן הממשלות שדוחקות ומטשטשות את הקו הירוק ועושות את הדרך אגב עבור יהודים בלבד, בשביל ערבים ומרימות חומות, הן אותן הממשלות ששוחקות את הפנסיות שלנו, הן אותן הממשלות שמפריטות את שירותי הרווחה, הן אותן הממשלות שמדרדרות את השירותים הציבוריים, את הבריאות, את החינוך, עוד ועוד ועוד. ולכן המחיר הוא לא מחיר של לקחת שקל ולהעביר אותו מכאן לכאן. המחיר הוא הרבה יותר עמוק מזה. איך אנחנו צועקים בהפגנות? זו לא טעות, זו מדיניות. זאת מדיניות הממשלה. והדרך היחידה לצאת מהקיפאון הזה ולהגיע לשלום ולצדק חברתי היא להחליף את הממשלה. And when I cry for both of us. My pain has no name. And when I cry to the merciless sky and say there must be another way. תודה רבה. היעדרן של נשים מהשיח המדיני ואף מאירוע מקודם על ידי ארגון לשינוי חברתי שווה בדיקה. ומבדיקה לבדיקה. הצרכן הישראלי שמקפיד לא לצאת פרייר מצא לעצמו פינה חמה בטלוויזיה, הפינה של מנחם הורוביץ. שווה בדיקה, שמשודרת במסגרת תוכנית חיסכון בערוץ 2, עושה בעבורו את העבודה, חושפת, משווה ולבסוף גם ממליצה. אם לצטט את אתר התוכנית, מנחם הורוביץ משווה מחירים וחוסך לכם כסף בפינת צרכנות יומית. גן עדן צרכני של ממש. אך במקום השוואה עניינית, זכינו לראות את הרובה של חברת קודקוד על שלל צבאיו וגדליו, וראינו למשך דקות ארוכות איך הוא משמש ככלי נשק משרדי ומשחק לכל דבר. הדבר שלכם מייצרת כבר שנים רבות מאוד, ואז הם משחקים עכשיו גם מבוגרים ושניים מיוחדים. במסווה של בדיקה צרכנית מקבלים הצופים תוכן שיווקי, דבר שחוקיותו שווה בדיקה. פנינו לערוץ 2 בשאלה האם הפינה שווה בדיקה עם מנחם הורוביץ ממומנת או מקבלת תמיכה מהחברות שמסוקרות בתוכנית. תשובת ערוץ 2 טרם הגיעה עד לסגירת המהדורה. את התהייה האם כלי נשק הוא המשחק החינוכי שצריך להיות מקודם בתוכנית שמטרתה חיסכון, חסכנו מהערוץ. ולנושא אחר, ביום חמישי הקרוב תיפתח בתל אביב תערוכה בשם ויענונו. בתערוכה יקחו חלק שורה של אומנים ידועים, יהודים ופלסטינים, אשר יצרו עבודות בהשראת עדויות של קורבנות עינויים. את התערוכה יזם הוועד הציבורי נגד עינויים,
המציין בימים אלו את השנה ה-13 לעתירתו לבגץ בנושא העינויים בישראל. במהלך התערוכה יוקרן בכל יום שישי סרט תיעודי בנושא העינויים בהשתתפות היוצרים. התערוכה תתקיים בבית האומנים בתל אביב ותימשך עד 30 בספטמבר. אירוע הפתיחה יתקיים ביום חמישי הקרוב. מקווים לראותכם. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה בשבוע הבא.